ילדים, לכו לחדרים שלכם. יאללה, תלכו, אנחנו באים אחריכם, טוב? יאללה, בואו. רגע, תקחו אותי, אנחנו לוקחים, תירגעי, יואו. דרמטי. בואי, אבל מזוודה שלי, אני אקח אחותה, תירגעי. עליתי ראשון, וואי, איזה מעלית מהממת. בואו נראה אותו. וואו, זה מעלית הכי יפה עם זהוב. כן, ילדים. טוב, קומה שנייה. אוקיי, הגענו, בואו נראה את החדר הזה. תביא את המפתח. אומייגאד, החדר. וואו. טוב חברים, יהיה חלק 10, אז לכו לראות ותעשו לייק. ביי ביי.